חברים יקרים, אנחנו עוברים לפרס הבא. פרס המקצועיות האדיבה, Gracious Professionalism Award, ניתן בחסות חברת ג'ונסון אנד ג'ונסון. פרס זה ניתן עבור רוח ספורטיבית, מקצוענות ואדיבות המופקנים לאורך כל התחרות, הן על המגרש והן מחוץ למגרש. על מנת לזכות בפרס זה, על הקבוצה להוות דוגמה לערכי פרסט, הגינות, צניעות, שיתוף, התמדה וגישה מנצחת. קבוצה שמראה שהוותק לא קובע, לימדו את כולנו אדיבות וגישה מנצחת. הם מגיעים אלינו מהצפון ולימדו קבוצות אחרות המון, בין אם בחלקים, בדיבג או בעצה, הם מוכנים לעזור בנדיבות מרשימה. תחרות זה חשוב, אבל אם להיות ריאלי, הכי חשוב זה מקצועיות אדיבה. ברכות לגלקסיה 5987. חברים, אנחנו עוברים לפרס הבא.